אחד אצלך יגיד. תפוס יונה. זה אתה לא יכול. אתה אני יכול. ארבע פליפים שונים על מדרגות, סבבה. מניואל בירידה בחניון. אבל עושה מניואל שני. למי? מה זה להגיד? להגיד את האלף בית הפוך. לא יודע אותו ברגיל. במלא בקצ'ופ ולבלוע. We got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson, I'm gonna mess around. Yeah, I'm going to Jackson. Look out, Jackson Town. We'll go on down to Jackson. Go ahead and wreck your hell. Go play your hand, you big top man. Make a big fool of yourself. Yeah, go to Jackson. Go comb your hair. And I'm gonna snowball Jackson. See. When I breeze into that city, people gonna stoop and bow. All them women gonna make me teach them what they don't know how. I'm going to Jackson. You turn loose of my coat, 'cause I'm going to Jackson. Goodbye, that's all. גדול, אתה חזק, רזית גם, אתה נראה טוב. And I'll be dancing on a pony cake. You big talking man. And I'll be waiting in Jackson. Behind my J-Pan plan. Yeah, we're going to Jackson. Ain't never coming back. We got married in a fever, hotter than a pepper sprout. Honey, we've been talking about Jackson. תבלע, תבלע. זה נורא קצ'ופ. יו, זה מקיא, זה מקיא. רק את זה לא הצלחתי לבלוע. סמך נון מן פיצ'ו! יו, אתה לא מבין, אחי. מה קרה? אתה לא יודע איזה בלגן, אחי. מה קרה? אחי, אתה יכול לבוא לאיכילוב? מה זה? אתה יכול לבוא לאיכילוב, איפה אתה, אחי? אני בירושלים, איפה אתה? די, לא, לא נכון, לא נכון, אחי. אל תלחיץ אותי, מה קרה? יו, פיצ'ו, נו. מה אתה עושה בירושלים, נו? אחי, נסענו בתחרות, קראתי את הרצועה בברך שוב, אחי. איזה תחרות? של דולורס. לא נכון. אחי, אתה לא מבין. בוא, בוא לפה, אחי, בוא. אני חייב שתיקח אותי, פיצ'ו. אחי, אני בפאקינג ירושלים ואני בלי אוטו, אני לא יודע... וואי. מה? שפאנר, אתה לא צריך, נכון? פיצ'ו, אתה דפוק, תגיד לי? מה אפשר לעשות? מה, תבוא? מה אפשר לעשות? איפה? אני בלי אוטו בירושלים. תבוא... תבוא ברשת. רוצים להודות לאמא ואבא שהביאנו עד הלום. התחרות של דולורס, בחסות דולורס. בורגר 110, דוקטור סרף. יש עוד מישהו? תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם. היה ממש כיף, היה מאוד קשה. ועכשיו בפשן, תודה רבה.